שלום לכם עובדי בזק בינלאומי, אנחנו במשדר מיוחד, איתנו נמצא כאן מנכ״ל בזק בינלאומי, איציק בן בניסטי, שלום לך. איתך אנחנו נפגשים פעם בשנה כדי לסכם את השנה שהייתה ולהביט קדימה על השנה שתהיה. אנחנו כבר בתוך 2011, ועם מבט אחורה, מר בן בניסטי, על 2010, זו הייתה שנה שבה התחדדה התחרות בשוק התקשורת. בהחלט 2010, בתוך כל הקונטקסט הזה של השנים החולפות, הייתה שנה מאוד מאוד מיוחדת, והתחרות באמת התחדדה בשוק התקשורת. אנחנו ב-2010 היינו עדים להתגבשות הקבוצות, לפחות לראשיתה של התגבשות של קבוצות, והליכה לקראת תחרות שהיא הרבה יותר חריפה, הרבה יותר ממוקדת, דווקא במגרשים שלנו, של בזק בינלאומי. אתה יכול לומר היום בוודאות, כשאנחנו בתוך תוכה של 2011, שב-2010 בזק בינלאומי עמדה ביעדים שלה? חברה עמדה ביעדים ב-2010 ובגדול. שמנו לעצמנו יעדים גם בהיבטים התפעוליים וגם בהיבטים הכספיים, כמובן לעמוד ביעדי ההכנסות והרווח של החברה, לצמוח במקומות שבהם החלטנו לצמוח ובמקומות שבהם היינו צריכים להגן על הטריטוריה שלנו מפני חדירה של מתחרים כמו שוק האינטרנט, שוק השיחות הבינלאומיות, עשינו את זה בהצלחה מרובה. וזו גם הייתה שנה שבה השתנתה מפת הבעלות על החברה. שינוי הבעלות עבר בצורה חלקה, ואני דווקא מברך על הבעלות החדשה, כי אני חושב שהיא מביאה בשורה גדולה לבזק בינלאומי ולקבוצה של המשכיות, של הסתכלות קדימה והשקעות בשוק התקשורת. ועכשיו איציק בן בניסטי, נעשה אתנחתא קלה ונזכר באחד האירועים הבאמת בלתי נשכחים שעברו עובדי בזק בינלאומי במהלך השנה האחרונה. התכנסנו פה הערב לכבוש פסגה. אנחנו הולכים לטפס את המצדה ביחד. כמי שהיה שם במצדה לא ישכח את היום הזה, בטח לא את ההופעה של משינה אחר כך. זה היה אירוע ענק מבחינת ההפקה שלו, וענק מבחינת האימפקט שרצינו שהוא יעשה בחברה. זאת חברה שמתאימה לאירוע כזה. בעצם אפשר לומר ששם במצדה הצבתם בבזק בינלאומי את כל התפיסה של הישגיות בתוך החברה. כן, מכיוון שזה אנחנו. אנחנו ווינרים עם נשמה. אנחנו כאלה שמציבים יעדים, מגיעים אליהם וכובשים אותם. ולא היה מקום טוב יותר לעשות את ההדמיה הזאת ולהמחיש את זה ממצדה. לא מוותרים. אף פעם לא. עכשיו, גם בתחום שירות הלקוחות ראינו במהלך השנה האחרונה שבזק בינלאומי עברה תמורות מהותיות. כן, עשינו השנה את השינוי באגף השירות, כאשר בעצם החלטנו למקד. החברה מאוד מאוד גדלה בשנים האחרונות, בעיקר בתחום העסקי. הצרכים של הלקוחות בתחום העסקי הם צרכים מאוד מאוד מיוחדים, מאוד מאוד ספציפיים. החלטנו לקחת ולמקד שירות עסקי ושירות פרטי. והיתרון הגדול של בזק בינלאומי, זה השירות שאנחנו נותנים בעולם הפרטי. בעולם העסקי פיתחנו ב-2010 דבר נוסף, את מחשוב הענן. זה דבר שידענו שנגיע אליו, זה העולם שבו אנחנו חיים, וחשוב מכך, זה העתיד. עכשיו בואו נעשה ככה עוד רגע אחד שנחת בריאיון, ונזכר בדברים שאמרו לצוות החדשות שלנו, לקוחות שלכם, לקוחות עסקיים של בזק בינלאומי. הנה. שרת שנמצא בתוך ענן, זה שגר ושכח. IT is a service בעולם שבו אנחנו חיים. זה חלק שהוא בעצם מתבקש עד היום. וגם אנחנו פה בעולם של בתי השקעות, כבר נמצאים בעולם הזה שנקרא מחשוב ענן. בלי צל של ספק, אחד הימים הדרמטיים החשובים ביותר ב-2010 כאן, במרחב הזה בבזק בינלאומי, זה היום שבו הכרזתם על הקמת כבל תת-ימי שני מישראל לעולם. השני בישראל והראשון בבעלות חברה ישראלית. מהשנה הבאה אנחנו נוכל ליהנות מכבל רחב פס עם שירות שהוא שירות ייחודי בשוק התקשורת הישראלי ללקוחות האינטרנט, פרויקט אסטרטגי, חדשני, בראייה קדימה. ישפיע על כל אזרח במדינה שמחובר באינטרנט, וזה בעצם כל אזרחי המדינה. ועכשיו לשאלה המסקרנת ביותר, דווקא ממך כמובן מעניין אותנו מאוד לשמוע, איך הולכת להיראות שנת 2011 בבזק בינלאומי? 2011 תהיה המשך ישיר למה שקרה ב-2010, ונצטרך לדעת להגן על הדברים שאנחנו עושים טוב ביותר, כמו אינטרנט, כמו שיחות בינלאומיות. בשוק העסקי, השנה הזאת תהיה שנה של קפיצה נוספת. ב-2010 עשינו קפיצה בשוק העסקי במחשוב הענן, בפתרונות האינטגרציה לעסקים. ב-2011 אנחנו נקפוץ קפיצה נוספת וגדולה יותר מאשר ב-2010, כי אנחנו בונים את עצמנו נדבך על נדבך. אנחנו כמובן מתעקשים איתך ברעיון הזה, שבכל זאת תיתן לנו כאן איזושהי בשורה לגבי 2011. כן, אני חושב שהבשורה הגדולה ב-2011 תגיע משני כיוונים. אחד, מחשוב הענן, שאנחנו מדברים עליו לא מעט, ולהערכתי, ב-2011 זה יתבסס, אנחנו נראה יותר ויותר חברות, ונראה את המובילות המאוד מאוד גדולה של בזק בינלאומי בתחום הזה בשוק הישראלי.
הדבר השני זה בעצם ההתקדמות שלנו בפרויקט הקבל, שלקראת סוף 2011, תחילת 2012, נוכל להשיק את הדבר המופלא הזה, ואז מבחינתנו השירותים והיכולות שלנו בתחום האינטרנט יגיעו למקומות שאפילו אנחנו לא חולמים עליהם. אם אנחנו מסתכלים אחורה על 2010, אפשר לומר שזו הייתה אחת השנים אולי עם השקעה חסרת תקדים בכל מה שקשור לעובדים של בזק בינלאומי. מה זה בזק בינלאומי? משקיעה בעובדים שלה. בזק בינלאומי זה העובדים שלה. אז העובדים של בזק בינלאומי משקיעים בעובדים של בזק בינלאומי. בזק בינלאומי אין לה קיום בלי העובדים שלה. עשינו דברים נפלאים ב-2010, בהכרה ברורה ששדרת הניהול בחברה והעובדים בחברה הם העיקר. בהמשך למה שאתה אומר, יציג בנבניסטי, הנה בואו נראה דוגמה, מה שאפשרתם לנו לצלם במכון וינגייט. הבאנו אותם לכאן, הם עושים 14 משימות מפרכות, ובסופו של יום אנחנו נפרוט את אותם משימות שעשינו לאותם ערכים שאמורים להוביל אותנו ב-2011. עכשיו, מה שראינו כאן בא לידי ביטוי בפועל, בשטח, כאן, במרחב הזה, לא בווינגייט. בוודאי שזה בא לידי ביטוי, מכיוון שאנחנו חיים בעולם כל כך תחרותי, שרק יציאה מהגבולות האישיים ומהגבולות שלנו כחברה וכקבוצה תוביל אותנו לניצחונות. שהרי מה מבדיל אותנו מהמתחרים שלנו? זה רק איכויות עובדים, איכויות מנהלים ו-DNA מאוד מאוד מיוחד שיש לך רק לבזק בינלאומי. איציק בנבניסטי, מנכ"ל בזק בינלאומי, תודה רבה לך על הרעיון המיוחד הזה. תודה רבה לכם ושתהיה לנו שנה מדהימה. תודה רבה. ותודה רבה לכם עובדי בזק בינלאומי שהייתם איתנו במשדר המיוחד עם מנכ"ל בזק בינלאומי. להתראות.